חיפשתם מקום שבו תוכלו להרגיש כמו עיראקים אמיתיים, לאכול פיתה עיראקי טובה, או איזה קובה עסיסי, לשמוע בדיחות של אלי יצפן, באתם למקום הנכון. פיסה של גן עדן מחוץ לגבולות עיראק. ברוכים הבאים לרמת גן. כן, אני, במסגרת הניסיון שלנו, למה אתה פונה אליי ואתה לא פונה למסכן הזה, הקורדי מהצפון? כי אני מעדיף. שמת לי יותר עיראקי. קורדי ועיראקי, סליחה. אבא, קורדי... אני מאוד, אני לא אתן שיגידו מילה רעה על העדה המופלאה והנהדרת, העדה הקורדית. אני חולה עליהם. שהם כאילו, שהקובה שלהם יותר טעים מהקובה שלכם, הקובה שלכם מתוק, הקובה שלכם פולני. עצור, מסכן, לא נותנים לי קובה, בוא אני נזיר את זה. כאילו הביא פעם פה איזה קובה, מי נשמע, הוא בא עם סירים. אני חייב להגיד שהקובה שלה אני מאוד טעים, רק לא זכינו לעשות. לא זכינו. זה משהו טוב. רגע, עכשיו לסיפור. שנייה, תנו לי להגדיר את הסיפור. משרד החוץ אישי כמות פייסבוק לתושבי עיראק, כדי לייצר שיח ודיאלוג ולהציג בפניהם את הישגי ישראל. ומה שקורה זה שבאמת עיראקים נכנסים ונוצר דיאלוג. הייתה בעיראק תסיסה מאוד גדולה, והשדר טלוויזיה הזה שכתב ודיבר על זה שמאז שהם העיפו את היהודים, המדינה שלהם על הפנים, והם מבקשים סליחה ורוצים לצאת. אני לא יודע, תשמע, אני כתוב שאני יליד עיראק ועוד אנשים, אבל התחילו לקבל המון הודעות. כל הכבוד למדינת ישראל, אולי המזרח התיכון באמת משתנה, ואני... אבל עיראק היא בעייתית כסונית שיעית. אני לא משוכנע שהחלק השיעי... אני לא בטוח שיש עיראק. בוא נתחיל מזה. זה גם כי זה המצאה כל אימפריאליסטי. תן לי לחזור לפרט... דנה, כי עיראקית מבית בחיפה באמת, והמושבה עיראקית בחיפה. אם הייתי עיראקית, אין לי עיניים ירוקות יפות, ואין לי עיניים ירוקות יפות. יש לו עיניים ירוקות יפות. פולוני ספקטור, הנה, נכדה של הרב אלחנן ספקטור. אני לא מדבר על זה עכשיו. מה זה ספקטור? מה הם יכולים להיות? ליטה? ליטה. ליטווק? ליטאים אנשים מאוד אכזריים. לא, הם... אוקיי, במסגרת האכזריות שלי, אני רוצה להגיד לכם שהדבר היפה בסיפור הזה של אתר הפייסבוק, זה העובדה שהעיראקים מתגעגעים, הקהילה היהודית המפוארת, הני, שאתה נטשת ועזרת עם הסכר המבריק שלך. גם הגרמנים, כולם מתגעגעים. זה מה שקורה, יש נהירה וגעגוע והגע על הקהילה היהודית. על הדרך תמיד שמעון, מה השאלה? על עיראק, איך, מה, איך אתה מרגיש? רוצה קורא. שם עוד לא טיילת. אני חושב שאני אוהב את השם של עיראק, את השם המקורי שלה, מסופוטמיה. לא בבל? לא, בבל זה עיר שהייתה כן. במסופוטמיה. מסופוטמיה זה בין שתי הנערות הגדולים, כן. חידקל והפרט, בטח אני מכיר את זה. אני חושב שאתה מדבר על געגוע ליהודים, הגעגוע שאתה מדבר פה ליהודים, חלק מתגעגעים באמת ליהודים כדי לפתח את המדינה, הרוב מתגעגעים ליהודים כדי להעביר אותם על המנגל, אתה יודע, אז בואו נירגע עם הגעגוע הזה. בכל זאת תמציאו את האמבה.